למשטרה. התקרבתם אליי, משוגעים. עכשיו אני מתקשר למשטרה. אתם מטרידים אותי, אני מתקשרת למשטרה. אתה מחפשת אותנו, אבל למה? נכון, אתם מטרידים אותי. כי אתם מטרידים אותי. כאן כל בוטיק. אתה עשיר, אתה דחון. אנחנו כאן חברים, יושבים בכיף. בואו נפתח, מעשנים סמים, אתם... איזה סמים? על מה מדבר? אין פה סמים. איזה סמים? אלכוהול אין פה, אז מדברת איתי על סמים? כן, אתם מסוממים נראה לי. יואו. אחי, צלם אותי אם אתה דפוק? מזל טוב, די לי, מזל טוב. אתה יודע שאסור לצלם אותי. אסור לצלם אותי. אם אתם מטרידים אותי, מותר לי לצלם. כן, אתם מטרידים אותי. תלכו לא מפה. דיברנו עליך, איזה מטרידים אותה. לכו מפה. כל הזמן אתם פה, אי אפשר להיות פה בגללכם. אי אפשר להיות פה בגללכם. גברת, אני בלי חולצה, את יודעת שזה לא יפה? תתלבט. אתה יודע, זה הטרדה, אתה מצלמת אותו בלי חולצה. אז זה הטרדה. את מצלמת אותי אבל בלי חולצה, את רוצה שאני אצלם אותך בלי חולצה? היא צוחקת ואומרת הטרדה מינית. למה את צוחקת? אתם משוגעים. מה את מצלמת? לא תתקרב אליי. מה את מצלמת? רק לא, תראי לי רק מה את מצלמת. לא תתקרב אליי, אני מתקשרת למשטרה. לא להתקרב. תסמיכי אותי! עמית, אתה דפוק. די, לא,